היי, אביחי ליפשיץ, בן 24, גר בירושלים. רעות ביטון, בת 22, גרה ברבבה. טל יוקר, בת 22, גרה בגנר, ואנחנו סטודנטים לסיעוד. שנה ראשונה היא הייתה מרגשת בטירוף, מאתגרת בגלל כל המצב, אבל מעניינת וכיפית וחווייתית. אנחנו עושים קבוצות לימוד כל החברים, נשארים פה אחרים לימודים בספרייה, קובעים להיפגש. מתייעצים בקבוצת וואטסאפ, שואלים שאלות אחד השני. כיתה קטנה, אז כולם חברים. כיפית. ממש מגוון, וממש אפשר למצוא את המקום שלך בכיתה. באמת כיף, צחוקים, ומשפיע ממש על האווירה הלימודית. אני יכול לספר שהייתי במילואים 4 חודשים, ולרגע אחד לא הרגשתי בצד. כל פעם שהייתי צריך עזרה או איזשהו שיעור להשלים או איזה משהו, תמיד כאילו היו שם בשבילי, גם החברים וגם המרצים. וואו, איך המרצים אחד. מעולים, ברמה הכי גבוהה שיש, מעבירים שיעורים על הצד הטוב ביותר ומאוד מאוד מעניינים, באמת. עוד 5 שנים רואה את עצמי אחות במחלקה, עדיין לא יודעת איזה. הלוואי בתואר שני, ובתור אחות, אם אפשר במחלקת ילדים, אז הלוואי. אני ממש תמיד לבוא לפה, גם בפן הלימודי, גם בפן החברתי. אנחנו לא הרבה סטודנטים, וככה יצא שאתה מכיר את השמות אחד של השני, יש עבירה ממש מגובשת ועזרה אחד לשני, וזה כיף שזה ככה משפחתי, החוק שלנו.